אומרים שישנם שני נרטיבים. נרטיב ציוני ונרטיב פלסטיני. נשמע מאוזן והוגן, נכון? לא. אין שום בסיס להשוואה בין סיפור שמספרת תרבות דמוקרטית, שהחופש, השקיפות והביקורת הם נשמת אפה, לסיפור שמספרת תרבות עריצה וסמכותנית, שהדיכוי, חוסר השקיפות והיעדר הביקורת הם נשמת אפה. לחפש איזון בין הנרטיב הציוני לנרטיב הפלסטיני זה כמו לומר שלדבר אמת ולשקר זה בדיוק אותו דבר.